האמבטיה שלכם ישנה ומעלה חלודה? ארבט פיתחה טכניקת הלבשה מתקדמת, מאפשרת הנאה מאמבטיה חדשה בזמן קצר, וחוסכת את הטרחה והעלות הגבוהה בשיפוץ יסודי של חדר האמבטיה. האמבטיה המורכבת הינה אמבטיה אקרילית איכותית, בעלת תקן איכות גבוה ביותר. חומרי הבידוד המותקנים בזמן הביצוע מעלים את רמת הבידוד, כך שטמפרטורת המים נשמרת גבוהה לאורך זמן. האמבטיה המורכבת עמידה בכל חומרי הניקוי. עובי האמבטיה של ארבט 11 מילימטר. לארבט מחבר סימטרי ייחודי המבטיח אטימה מוחלטת בין האמבטיה המולבשת לבין הצנרת הקיימת, ומונע סיבוכי אינסטלציה. ארבט היא החברה היחידה בתחום המאושרת על ידי מכון התקנים, ובעלת תו תקן איכות בינלאומי, ונמצאת תחת פיקוח ובקרה מתמידים של מכון התקנים.